בסוף 1940, תחילת 41, תפסו את אבא שלי ברחוב, ושלחו אותו למחנה עבודה. אני לא ראיתי כבר את אבא מ-1941, כי חצי שנה אחרי זה קיבלנו הודעה שהוא נפטר ונהרג שם באחת המחנות העבודה. עכשיו נשארנו עם אמא, עם ארבעה ילדים. ב-1941 בעצם התחיל הבעיה שהנאצים חיפשו את יהדות הולנד. ושם, אז אני הגעתי עם האחיות שלי, עם אמא, לאיזה בית חולים יהודי, שהכינו אותנו לטרנספורט. ומזלנו, אמא דיברה גרמנית פרפקט, והגרמנים פחדו מאוד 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 על מחלות מדבקות. לאחותי הקטנה היה לה אדמת, והיא אמרה אז לגרמנים, אדמת, כולכם היו אדמת. אז הוציאו אותה, זה היה ב-1941, במאי-יוני 41, ומאז לא ראיתי את אמא, אבל אותנו הביאו למין גן ילדים. בדצמבר 41 לקחו אותנו לטרנספורט של רכבת אך ורק ילדים לאושוויץ. אני ישבתי עם שלושת האחיות שלי, מה ידענו? נתנו לנו הגרמנים שקית ממתקים, אז היה משהו עם טפוס, ואמרו שאנחנו הולכים לקייטנה. אבל זה היה, אחרי זה ידעתי, זה הרכבת הזו, אך ורק ילדים לאושוויץ. כשהוא התחיל לנסוע, אני עוד רואה את זה לפניי, נכנס הדוד שלי עם המסעית וצועק, יהודה תקפוץ. יהודה תקפוץ, מה? בגיל 8, שלושת האחיות שלי. איך אני אעשה את זה? אבל לא חשבתי הרבה. לקחתי את האחיות שלי, ורכבת כבר התחילה למצוא, זרקתי אותם החוצה. וקפצתי אחריהם. הוא חיכה לי עם המסעית ולקחו אותנו. זה בעצם המזל הגדול ביותר שלא הגעתי לאושוויץ, כי שמעתי שכל הרכבת שהגיעו לאושוויץ שיש ישירות לתנורים. המחתרת ההולנדי פיזר את האחיות שלי. אני לצפון הולנד, אחות הקטנה למשפחה אחת, ועוד שתי אחיות במשפחות בדרום הולנד, אני הגעתי לצפון הולנד. ושם הסתובבתי בהרבה מקומות שבעצם לפחות 10 מקומות הייתי שם. כי מה קרה? הגרמני אמרו, מי שמחזיק יהודי זה פסק דין מוות, לא מתחשבים הרבה. אז הם, האזרחים שם, פחדו. אז כדי להסתיר אותי, קיבלתי פה 5 ימים, פה חודש ימים, ובמשך כמה חודשים, עד 1942, מרץ אפריל 42, סוף כל סוף הגעתי למשפחה שהייתה מוכנה להסתיר אותי. והכינו לי מקום מתחת איזו מיטה מתקפלת, ושם הייתי צריך לשקף בלילות ולהיות בשקט, מאוד מאוד בשקט. אבל הגרמנים, הבסיס של הגרמנים הנאצים היו
במרחק של אולי 2-3 קילומטר. אז תמיד היו בדיקות פתע. אני שוכב שם, בתור ילד קטן, ונכנסו לגרמנים עם כידונים. ואני יושב ושוכב שם, לא הייתי רוצה שאמרתי להם שאני מפחד, כי עם כידונים חיפשו אם יש יהודים, ילדים יהודים, זה לא נעים. אז אמרו המשפחה, אתה יודע מה? יש מין תעלת מים אחרי הבית. אנחנו בדרך כלל מקבלים הודעה מתי הגרמנים עושים את הבדיקה עוד קטע. וככה זה היה. הגרמנים באו, השתרחתי לרוץ מהר לתוך תעלת מים ולשקף בחורף זה, בתוך תעלת מים. זה לא נעים, זה באמת לא נעים. וככה עברתי את יום ביומו של מתי אני בתור. בגלל היו בין ההולנדים הרבה שהשתתפו לעזור לגרמנים לחפש את ילדים יהודים או משפחות יהודים. הם קיבלו כסף עבור זה, ובאיפה שאני הייתי היו גם כן כאלו שעזרו להם. וכך כל הזמן להסתתר ולפחד ולדעת שאולי מחר אני כבר לא במשפחה. כי ככה זה 3 שנים הייתי ממקום מוסתר לתוך התעלה, ומהתעלה למקום אחר. הביאו אותי לאיזה משפחה ושכנים. דבר שילד בגיל 8-9 קשה מאוד. אני צריך להודות על דבר אחד, שהמשפחה הזאת זה הצילו אותי. אני יושב בגללם לפניכם. הם נתנו לי את החיים, הם נתנו לי שאני פה, הם נתנו לי שהקמתי כמשפחה.